אתמול בלילה הייתי בצום עבור בדיקת דם שעשיתי היום בבוקר. אני מאוד רעב, וכבר הזמנתי פה בלחמנינה את הכריך האהוב עליי של סלמון, וגם לקחתי לי סוגריות לאחר כך, כי היום זה יום מיוחד, 5 שנים במלות הזוגיות המופלאה שלי ושל אהובתי רינה. אני אחרי הארוחה נוסע למשתלת ירקונים, שם אני אקנה עציץ עם פרחים, אבל על הזמן.